לכם? לא יודע אם... תראי לי. שלוש, שתיים. לא. הנה, שמונה. שבע. שש. Thank you.
146 נשאר 7 דקות כאילו? לא, התחלנו. התחלת? עד 40. איך התחלתם רק עכשיו? אז עוד חצי שעה כאילו, ואז עוד מקלחות. יש פה זה מרפקים קרובים. ככה? קרוב כמה שתוכל קרוב. אם תוכל את הידיים פה. זה הכי קשה. טוב, אנחנו ב-125 מיליון. כמה עשיתי שכח? נראה לי 4.
ידיים באוויר או לא? כן. כן?
אחד סקורת מסוים.
מטורף אבל זה שעושה. יאללה יאללה סיימת תחלקי את זה לחמישיות או שביעיות
גב. לא, לא, תהיה לי את זה דרך היוטיוב. מה שהתוודה בפניי, שזה היה אמור להיות משקולת אחת. מה ומה? הוקעה בביצוע של האימון, זה היה אמור להיות משקולת אחת. אז ביצוע עם שתיים, אז כבר. איזה זכזק. זאת אומרת, למה אתה לא עושה אחד? אתה לא עושה אבל פרסטר אחד. מה? כמה דופק?
182. מצב שפה. זה מה שאתה רוצה כאילו? יא, עוד 13. כן, מה קרה מסיקה? לא, אני לא יאללה, אתה 35 דקות, אורי. מה? 35 דקות. 195 36-40. אה? דוחק. 198. עוד 10. אתה 38, אורי, תחזק פה.
199 דופק, וואו! היי, סי, 200, וואו, הגעת על ה-200! יא, 10 חזרות וסיימת, אורי, כאילו. יש לך עוד 10 שנים. עוד 5, 4, 3, 2, אנחנו עכשיו ב-10, נכון? ו-9. 8 7 6 5 4 3, עוד 2, עוד 1, יאללה.